ממש כיף. לראות את כל השטחים, וכאילו בישראל זה לא ככה. אי אפשר לפספס את זה. בפארק מים היה הכי כיף, שראינו את כל הדגים ליד האגם. באמת מסע שאני לא אשכח בחיים, מסע באמת מטורף, טיול מעניין, טיול מענה, כל יום אטרקציות אחרות, באמת מאוד כיף פה, וזה באמת חוויה שאני ממש אעשה הכל כדי לקבל אותה שוב. היה גם את הפארק חבלים הזה, עשינו קייקים כאלה, חברים שאני לא אשכח בחיים, אחרי פה אני שומר איתם על קשר, התחברנו פה כולם כמו משפחה בשנייה. מיוחד מאוד, זו חוויה מאוד מיוחדת, להיות כולנו ביחד באותו קרוון, ולישון, באמת כל שנייה ושנייה זה חוויה אחת מחדש. זה מסע, באמת, אם לא עושים אותו, זה פספוס אחד ענק. באמת נופים שאין לראות. ממש יפה כאן, יש כאן מלא מה לעשות, כל יום אטרקציות חדשות, הלכנו מבין חיות. לראות חיות שכאילו בחיים לא ראיתי, ללמוד קצת על החיים, היה מטורף. כל יום יש אטרקציות, אגמים, כולנו כאילו גם ביחד כקבוצה, אף פעם לא משאירים אף אחד מאחור. באמת הצלחתי להכיר כאן חברים שעכשיו אני גם הולכת להיפגש איתם לחוץ, לטיולים, בבתים, ממש כיף כאן.